שמי סורנה ואני צורכת ג'וס פלאס כבר כמעט 5 חודשים. בת כמה את סורנה? אני בת 54 ויחד איתי צורך גם ג'וס פלאס הבן שלי הצעיר בן ה-13. אני התחלתי להשתמש בגלל ערכי סוכר גבוהים ואני חייבת להודות שהיום 5 חודשים כמעט אחרי ערכי הסוכר שלי נמוכים יותר, אני מרגישה טוב יותר, גם סבלתי מדפיקות לב בבקרים שגם זה נעלם, והבן הצעיר שלי שסבל מהפרעות קשב וריכוז וקיבל ריטלין, צרך עד לא מזמן ריטלין ובזכות הג'וס פלאס הצלחתי להוריד אותו והוא מדווח לי שבכיתה הוא מרוכז, הוא משתתף יפה והוא מרגיש טוב. אז וחוץ מזה שהוא גם גבה, נתן קפיצה בגובה, והתחלתי גם לפני כשבוע לתת לאחת הבנות שלי שסובלת ממעי רגיז ויציאות תכופות, וגם שם נראה שיפור במצב. אז אני, בכל אופן, אני ממליצה כי החוויית מוצר שלי היא טובה. מה את עושה במקצועך? אני אחות. אחות מוסמכת? אני אחות מוסמכת, אני אחות אחראית של מרפאה מאוד גדולה, ואני הייתי ממליצה לכל מי שלא צורך ויש לו בעיות מסוגים שונים, לנסות את המוצר, כי המוצר בהחלט עובד. אוקיי. את אמרת לי גם משהו שירדת במשקל? כן, האמת היא שירדתי קצת בהיקפים, לא שממש התכוונתי, אבל זה גם ככה יצא על הדרך, ירדתי לפחות 2 קילוגרם, בלי שבכלל התכוונתי. אז הרווחתי. אוקיי, תודה רבה סורנה, העיקר הבריאות, תרגישו טוב כולכם. תודה. תודה.